מעבר לזה שהכניסה תהיה למחוסנים ולמחלימים בלבד, יש עוד כמה תנאים. הופעות יהיו עד 300 אנשים בחללים סגורים, או עד 500, אבל באוויר הפתוח. עדיין חייבים לעטות מסכות, ואסור לאכול, לשתות ולרקוד. כדי להבין איך בכל זאת נהנים מההופעה ככה, בואו נגיד עכשיו ערב טוב לאחד היוצרים הגדולים שיש לנו, מיקי גבריאלוב. מיקי, תודה רבה שאתה איתנו, כבוד גדול. דבר ראשון, אני קצת מפחד לשאול אותך, אתה פסימי או אופטימי לגבי מה שהולך לקרות עכשיו? קודם כל, תענוג שיש מתווה שאפשר להופיע. זה דבר גדול. זאת אומרת, אתה יודע, עד עכשיו אנחנו שנה בבית. אני הייתי שנה בבית, יש כאלה שהופיעו קצת, אבל אני לא הופעתי, וזה העניין שיש מתווה עכשיו, שאפשר לצאת להופעות, וכבר פתאום אני רואה דרך המשרד כספית הפקות, אני רואה הופעות שמסדרים, ויש כן. תאריכים ובודקים עם נגנים, זה תענוג גדול. אוקיי, אז בוא נדבר תאריכים והופעות. מה מתוכנן מבחינתך? במרץ יש לי שתי הופעות בזאפה, ירושלים, ונדמה לי באר שבע. באפריל יש לי בזאפה, יש ימי זמר בחולון, יש באילת מופע גיטרה, פסטיבל גיטרה. זה כבר נותן... זה כבר קורה, אתה אומר. כן, אבל אני חייב לשאול אותך, אתה לא פוחד לקבוע עכשיו דברים, ושוב, אתה יודע שכולנו נכנסים למצב רוח הזה, לא יודע, אולי זה הפסימיסט שבתוכי, ושאחרי זה דברים יתבטלו, כי פתאום עוד פעם תחלואה וכאלה? תראה, כבר קודם כל למדתי מזה שהיו לי איזה הופעות לפני כן, שקבעו אותם ופתאום ביטלו אותם. זה יכול לקרות שהתחלואה תעלה ופתאום יבטלו, מה אפשר לעשות? אין מה לעשות עם זה. אבל כרגע יש אופק ויש עתיד, זאת אומרת, לא יש עתיד המפלגה, אלא יש לנו עתיד, אבל, ואני שמח מאוד בזה. וכל אנשי הצוות, כי מופע זה בסוף זה לא רק אתה, יש הרבה אנשים מסביב. יש הרבה אנשים מסביב, בוודאי, יש נגנים שלי, יש הסאונדמן, יש מנהל המופע, יש המשרד, יש הרבה. וכשאתם מתחילים לעבוד, אני לא יודע, אתה בודק שכולם מחוסנים, או שלא מדברים על זה בכלל, או מה? כולם בטוחים אצלי, ואני מקווה שכולם אומרים גם את האמת, אבל כולם מחוסנים, גם אני מחוסן, ואני מקווה שיהיה בסדר, שלא תהיה בעיה עם זה. מיקי, ספר לנו קצת, איך עברה לך השנה האחרונה? הייתה מאתגרת, ברגע שביטלו לי הופעות, וברגע שלא יכולתי, הבנתי שאי אפשר להופיע, ואני צריך למצוא משהו אחר לעשות, הסתגרתי הרבה באולפן אצלי, והקלטתי שירים, כתבתי שירים חדשים, הוצאתי אלבום שנקרא כאלה הזמנים 2020 בסוף דצמבר שנה שעברה, ויש עוד שירים בקנה, וזה היה מאתגר, כי פתאום מצאתי את עצמי, אתה יודע, לומד דברים אחרים ועושה דברים אחרים. אז כן. כתבתי הרבה, והתעמלות אני עושה בבית, אז אתה יודע, הכל אני סביב עצמי בעצם. וסלח לי שאני נכנס לשם, כי בסוף אנחנו תוכנית כלכלית, מבחינה כלכלית איך הייתה השנה הזאת? תראה, הפסדתי הרבה מאוד כסף, אין מה לעשות. אבל טפו טפו, יש לי גם הכנסות מהשמעות שירים וכל מיני תמלוגים במקומות אחרים. יש גם קצת עזרה מהממשלה, זה לא הרבה, אבל מקמצים, מעתקים את החגורה וממשיכים הלאה. אני מקווה שיהיה בסדר עכשיו. מעבר לזה שאני משוכנע שאתה מאוד מאוד רוצה לפגוש שוב את הקהל, שתף אותנו עד כמה הופעות חיות הן חלק משמעותי במכלול ההכנסות של אומנים? זה הרבה מאוד. יש אומנים שהם לא יוצרים כמוני והם לא נתמכים על ידי שירים שמשמיעים או לא משמיעים, אלא רק דרך הופעות, וזאת בעיה רצינית אם אין להם הופעות. אני לא יודע מאיפה הם מביאים הכנסה, אבל זה מאוד משמעותי, זה נתח גדול מאוד. אגב, ראינו שהיו כל מיני אומנים שמתנגדים למתווה הנוכחי ורצו לפתוח אפילו יותר רחב. אתה מבין את ההתנגדות הזאת? אני מתאר לעצמי, אני מבין את ההתנגדות הזאת, אני מבין גם את בעלי האולמות שרוצים כבר לפתוח יותר ולהרוויח כסף יותר, אבל תשמע, אין מה לעשות עם הדבר הזה. זה, צריך לעשות את זה בזהירות ובמחשבה נכונה ולאט לאט לפתוח את זה, ואני מקווה שתוך חצי שנה הקרובה, אם לא תהיה תחלואה גבוהה, הדברים ייפתחו הרבה יותר ויותר קהל יבוא. אני מתאר לעצמי שגם הקהל עצמו יפחד קצת לבוא בהתחלה. אתה יודע, אפילו עם מסכות, אפילו שחיסונים, שמחוסנים כולם,
תהיה פה בעיה, אבל חייבים להתחיל באיזשהו שלב, חייבים להרגיל את הקהל ולהרגיל אותנו להתחיל להופיע ולעשות את זה. אגב, בהקשר הזה אמרת שתאריכים כבר יש, אתה יודע אם אנשים התחילו לקנות כרטיסים, אם יש ביקוש, כמו שאמרת, אנשים רוצים לחזור, חוששים לחזור? כן, אני כמו שהבנתי, אני מבין שבשבוע הבא מתחילים לפתוח את הקופות של זאפות, להתחיל למכור כרטיסים, בשאר המקומות אני לא יודע, אבל זה מה שאני שמעתי. אני לא ממש מטפל בדברים האלה, אבל מדווחים לי ואומרים לי מה הולך לקרות. ברור. שאלה אחרונה, מיקי גבריאלה, ואתה כבר יודע מה הליינאפ שלך להופעה הראשונה? מה השיר הראשון שאתה פותח איתו? הפעם אני לא יודע. אני מתלבט מאוד. אני מתלבט מאוד אם להגיד סוף סוף חזרנו ולשיר איזה שיר כזה, או ללכת על המתכון שהיה, אני עוד לא יודע. אני ממש מתלבט, כי אני גם מתחיל לשלב שירים חדשים מהאלבום החדש במופע הקרוב, ואני קורא לזה כאלה הזמנים. אבל אני ממש התחלתי עכשיו לעשות ליין-אפ, מה שנקרא, ואתה יודע, זה מסובך, יש לי כל כך הרבה שירים, שאני לא יודע עם מה להתחיל באמת, ואיך, עם מה לזרום אחר כך. אני בטוח שהמוזה תנחת עליך. מיקי גבריאלו, מהיוצרים הגדולים שיש לנו, כיף גדול לארח אותך. תודה רבה שהיית איתנו, וכולנו מקווים שתחזור במהלך. תודה רבה לכם. תודה רבה.